עבודה בגובה היא הסיבה העיקרית לתאונות קטלניות בעבודה, ולכן כל עבודה בגובה מחייבת הכשרה או הדרכה מתאימה. בעת ביצוע עבודה בגובה יש לשמור על כללי הבטיחות שנקבעו בחוק ובתקנות, כגון שימוש בציוד מגן אישי או נוכחות אדם נוסף, ציוד תקני ומותאם לעבודה. חברת בולט צמחה וגדלה בזכות האהבה לתחום העבודה בגובה. אנו מתמחים בביצוע עבודות גובה פשוטות ומורכבות כאחד, המוצעות למגזר העסקי, התעשייתי והפרטי. ייחודה של בולט במתן פתרונות לעבודה במקומות שהגישה אליהם היא קשה, תוך שימוש באמצעי עבודה, אבטחה וחילוץ מתקדמים, וכן שמירה על רמת בטיחות גבוהה בכפוף לתקנות הבטיחות בגובה של המוסד לבטיחות ולגהות. כל עובדי בולט מוסמכים ומוכשרים במקצועות השונים בתחום העבודה בגובה. לפני תחילת כל ביצוע העבודה או מתן הצעת מחיר, ראשית, אנו מאפיינים את שיטת העבודה ודרכי הגישה אליה, וזאת על מנת שנוכל לבצע את העבודה בצורה הנכונה, הבטוחה והיעילה ביותר, ובכך לחסוך ללקוח עלויות מיותרות. מזמינים אתכם ליצור קשר 052-223-9804. בולט עבודות גובה, בטיחות מעל הכל.